מנהלים ומורים יקרים, אנו מזמינים אתכם, מורי ותלמידי כיתות א' עד י"ב, להצטרף לפעילויות ייחודיות בשבוע שעת הקוד, המותאמות לכל תלמיד ולכל מורה. הפעילויות מאתגרות, מפתחות חשיבה ובעיקר מהוות זמן של הנאה עבור המשתתפים. אז בואו נדבר רגע מה זה שעת קוד. שעת הקוד הינה שעה שבה התלמידים משחקים, מפתחים חשיבה יצירתית וחשיבה מסדר גבוה, משתפים פעולה עם חברים ונחשפים לעולם הייטק והחדשנות הדיגיטלית באמצעות כתיבת קודים. הפעילויות אינן דורשות ידע קודם והן מתאימות בהחלט לכל אחד ואחד. אז בואו רגע נסתכל בדוגמה הבאה. לכולם, הפעילות הבאה שאני הולך להדגים לכם היא פעילות לכיתות יסודי. יש לי שתי פעילויות שאני רוצה לראות לכם. אני רוצה להתחיל בקודמונקי ג'וניור, שזה מתאים לכיתות א' ב' ביסודי. אני רוצה לראות לכם את הפעילות. אני נכנס אתם יכולים לראות את הגילאים כאן למעלה, לאיזה רמת גילאים היא מתאימה. לכל פעילות יש רמת גילאים מתאימה. אז אני רוצה לקחת אתכם לעולם של הכיתות נמוכות, כיתות א' ב', אפילו גנים. אני נכנס לקוד מונקי ג'וניור. אני לוחץ על זה, ואני רוצה פשוט מאוד לפתוח את התיבה של האוצר דרך החיצים. אני לוחץ על חץ אחד, אני מגיע לתיבה ופותח אותה, ואני מקבל גם נקודות. אני עובר לשלב הבא. אז אני רוצה, יש לי כאן ימינה ושמאלה, אז אני בכיוון של שמאלה, אני בוחר את החץ של השמאלי, ואני לוחץ על התיבה ועוד פעם פותחת לי, ואני ממשיך הלאה בשלבים הבאים. הפעילות הזאת היא מתאימה לכיתות יסוד, לכיתות א' ב'. יש לכם מפה, יש לכם ניקוד, מוזיקה, הכל מעניין ומהנה. אני רוצה לראות לכם עוד פעילות לכיתות יותר גבוהות. בואו ניקח את הפעילות של הבונים ונהנים. כאן אני צריך לבנות את הגדר, את הגדר של התעלה. אני לוקח להפיל את העץ, ואני מפעיל את הפקודה, ואני בונה. אני ממשיך הלאה. גם זה מהנה, מאתגר, מקבל ניקוד. זה משחק. אני ממשיך הלאה לשלב הבא. עכשיו יש לי שני עצים, אני רואה שצריך להפיל שני עצים. אני לוקח אחד ועוד אחד, ואני מפיל אותם, אני מריץ את הבלוקים, והפעילות מאוד מעשירה, מהנה, ואתם יכולים להתנסות אתם גם בכל הפעילות האלה. אז אני צריך קודם כל לזוז נגיד לצד ימין, ואחר כך פעמיים, ואחר כך אני מפיל את העץ. אולי אני אצליח, אולי לא, אני יכול גם לנסות. אז זה בעיקרון פעילויות בשעת קוד. אפשר להפעיל את התלמידים ולקבל ניקוד. יש לנו עוד פעילויות, מלא פעילויות לכיתות יסוד. הייתי ממליץ לכם אתם כמורים להיכנס ולחוות את החוויה של התלמידים. אני בטוח שתצליחו ובהצלחה לכם.